אוקיי, אפשר להתחיל אני חושב, נכון? אז כמה אנשים פנו אליי אם אני מוכן לתת שיעורים או שיעור בענייני דיומא, אני לא יודע אם בענייני דיומא, אבל שמתאימים לימים הללו. האמת היא, אני מאלה שעדיין חושבים שהזום זה הוכחה שהקדמה לא תנצח את האדם, אוקיי? אבל בכל אופן, אז אני ממש, זה סיוט בשביל השיעורים בזום, אבל בכל אופן אני מנסה לתת שיעור, התלבטתי מאוד על מה לדבר, זה לא, רציתי שזה יהיה שיעור ולא רק דברי התעוררות מה שנקרא. מצד שני, שיעור שאני לא חושש לתת בזום, ובקיצור, העניין הוא, שנייה אחת, אני רואה שאין לי את הדף, סליחה שנייה אחת, אוקיי, אני צריך לפתוח את הדף ששלחתי, בכל אופן, לגופו של עניין, חשבתי על זה שאנחנו נמצאים כרגע בין הרב, אתה שתי רוצה, פרשיות. שנייה, הרב, אתה רוצה לשתף את המקורות? אני נתתי לך אפשרות, אם אתה רוצה. אני קודם כל לא כל כך שומע, אבל אפשר לשתף את המקורות, אני פשוט לא יודע איך עושים את זה. אוקיי, עזוב, זה לא צריך, אין בעיה. שלחתי מי שרוצה, אני לא אקרא הרבה בפנים בכוונה, מאה כדי אחוז, שלא מאה אחוז. לא נסתבך עם העניין הזה של המקורות. בכל אופן, לגופו של עניין, אה, חשבתי אנחנו נמצאים בין פרשת בעלותך לפרשת מרגלים, אז רציתי לדבר על משהו שקשור גם לפרשת בעלותך וגם לפרשת מרגלים. בפרשת בעלותך קראנו על החצוצרות, בפרשת מרגלים קוראים על המרגלים, אז חשבתי לדבר על משהו שלדעתי קושר ביניהם, ונתחיל דווקא עם החצוצרות. אני צריך להזהיר, את העניין של החצוצרות דיברתי כשהתחילה מלחמת חרבות ברזל. אז מי שזוכר אני אגיד חלק מהדברים, אני אחזור על עצמי בקצרה, אבל זה ממש הקדמה לשיעור שלנו עכשיו. הרמב"ם כותב בהלכות תענית, מצוות עשה מן התורה לזעוק ולהריע בחצוצרות על כל צרה שלא תבוא על הציבור. הוא מביא את הפסוקים בפרשת בעלותך, הוא אומר שדבר זה מדרכי התשובה, שבזמן שתבוא צרה ויזעקו עליה ויריעו, ידעו הכל שבגלל מעשיהם הרעים ברע להם וכולי. אבל אז כותב הרמב"ם, אבל אם לא יזעקו ולא יריעו, אלא לומר דבר זה וממנהג העולם יראה לנו וצרה זו נקראת, הרי זו דרך אכזריות וגורמת להם להידבק במעשיהם הרעים, ותוסיף הצרה צרות אחרות וכולי וכולי. אומר הרמב"ם, יש מצווה להריע בחצוצרות אם קורה צרה על הציבור, אם יש מלחמה, ואם לא מריעים, החצוצרות שמריעים בהם זה עניין של דרכי התשובה. והרמב"ם מסיים ואומר שאם לא עושים את זה, זה מידה רעה מאוד, זה גורם צרות, זה דרך אכזריות, שאדם לא מוכן להודות שיש לו אחריות בצרות שקורות לעם ישראל, זה דבר חמור מאוד. וכך אומר הרמב"ם, אם לא תוקעים בחצוצרות בזמן צרה, בזמן מלחמה, יש בזה מידת אכזריות וזה גורם לצרות. מביא המגן אברהם מיד ושואל, רגע, אז למה לא ראינו לאורך 2000 שנות גלות שתקעו בחצוצרות? הרי בסופו של דבר לא, אין ספק שבהיסטוריה של העם היהודי היו כמה הזדמנויות שאפשר היה לקרות להן עת צרה, והיה מתאים שיתקעו בהם חצוצרות, ולא מצאנו שתוקעים בהם בחצוצרות. הרי הרמב"ם אומר שאם לא תוקעים בחצוצרות, יש בזה משום סכנה, זה מידת אכזריות, זה גורם לצרות, אז איפה נעלם מהחיים שלנו החצוצרות? אני יודע שיש כאלה שתקעו בחצוצרות, בעזה, לא בעזה, אבל בפשטות לא מצאנו את זה. אז באמת המשנה ברורה מביא את שאלת המגן אברהם, ומציע כמה תירוצים. תירוץ אחד הוא אומר שאולי זה דין שנוהג דווקא בארץ ישראל, אוקיי? ואז, אוקיי, זו תשובה מצוינת בשביל המגן אברהם, זו תשובה מצוינת אפילו למשנה ברורה, זה לא כל כך תשובה מצוינת בשבילנו, כי אם זה על צרות שקורות בארץ ישראל, נדמה לי שאנחנו שייכים בחלק של ארץ ישראל פה. ואז מביא המשנה ברורה אולי תירוץ נוסף, אולי הסיבה שלא מצאנו שתקעו בחצוצרות ב2000 שנות גלות, זה דווקא כשיהיה ארץ ישראל תחת רשותנו, אוקיי? זאת אומרת שיש לנו שלטון בארץ ישראל. גם זה נדמה לי לא פותר את הבעיה שלנו, למה לא לתקוע בחצוצרות.
ואז מביא המשנה ברורה גם תירוץ שלישי, והתירוץ השלישי הזה הוא תירוץ שהוא קלאסי, משתמשים בו כל פעם שנתקעים, שצריך רוב העם ישראל, רוב ישראל. כאשר התשובה הזאת של רוב ישראל נכנסת למחלוקת ראשונים שפעם כבר דיברתי עליה, איך מגדירים את רוב ישראל לכל מיני עניינים בהלכה. האם זה רוב ישראל שבארץ ישראל, רוב ישראל שבעולם כולו, רוב ישראל כולל 10 השבטים, רוב ישראל. יש הרבה דרכים להסביר מה זה רוב ישראל, אבל זה קצת נותן תירוץ. יש ריטב"א במסכת מגילה, סליחה, במסכת תענית, שהריטב"א במסכת תענית עצמו מדבר על הבעיה הזאת בדרך אגב, דרך דיון בסוגיה אחרת. סתו, אני רואה אותך עושה לא, אבל אני לא מבין למה. אוקיי. הרב, סתם שאלה, אתה מדבר מהמיקרופון של המחשב שלך? זה מהמחשב של הבן שלי, למה לא שומעים טוב? לא, אני לא מאשים את הבן, לא מאשים את הרב. אוקיי, אתה מדבר מהמחשב, בסדר. רצינו לוודא, מישהו שאל אותי על שאלת על הווליום. אז אתה בסדר. אתה רוצה אז שאני אנשים יצטרכו להתמודד. אנסה לעשות משהו עם הווליום, זה לא המחשב שלי אפילו. המחשב שלי בדיוק היום נתקל בבעיות התחברות לאינטרנט. חוק מרפי. אז לקחתי את המחשב של הבן שלי. אני אנסה לראות אם אני יודע לעשות משהו בעניין הווליום. לא, תמשיך לדבר ככה, אנשים יצטרך להתמודד. זה בסדר גמור. אוקיי. בכל אופן, העניין שלנו, אז הריטב"א במסכת תענית מדבר בדרך אגב, דרך סוגיה אחרת ועניין אחר לגבי חצוצרות, לא חצוצרות. הוא מדבר על זה שיכול להיות שהסיבה שלא תוקעים בחצוצרות בצרפת, שם הריטב"א היה גר, אומר הריטב"א שיכול להיות שלא תוקעים בחצוצרות בצרפת, למה? בגלל שכדי לתקוע בחצוצרות צריך שיהיה חצוצרות, ואין לנו היום חצוצרות. אומר משה פיינשטיין, הבאת לכם את הכל המקורות בדף ששלחתי, אומר משה פיינשטיין, זה תירוץ מאוד מאוד דחוק כמובן. מה זאת אומרת, אין לנו היום חצוצרות? בואו נעשה חצוצרות. מילא אולי בזמן הריטב"א היהודים בצרפת לא היה להם כסף לעשות חצוצרות, מזהב, אתם יודעים, ספסניק זה קצת יקר מדי, אבל בדור שלנו, בואו נעשה חצוצרות. זה לא תירוץ כל כך חזק, לא לתקוע בחצוצרות כי אין חצוצרות. ולכן משה פיינשטיין בא עם יסוד מאוד מאוד מעניין. הוא מוכיח את זה מרמב"ם, שהרמב"ם בספר המצוות מונה את כל הדין של תקיעה בחצוצרות תחת מצווה אחת. זאת אומרת, אנחנו יודעים שתוקעים בחצוצרות על הקורבנות. תוקעים בחצוצרות ביום שמחתכם, ותוקעים בקורבנות, ותוקעים בחצוצרות בזמן מלחמה ובזמן צרה. היינו מצפים שהרמב"ם יפצל את שני התקיעות הללו לשני מצוות שונות. כי בסופו של דבר תקיעה בחצוצרות בשביל צרה, ותקיעה בחצוצרות על הקורבנות בזמן המועדים, זה לא בדיוק אותו דבר. זה כמעט דבר והיפוכו, הייתי אומר. והיינו מצפים שהרמב"ם יפצל את המצוות לשתי מצוות. וראה זה פלא, הרמב"ם לא מפצל את שתי המצוות הללו. והרמב"ם מונה אותם תחת מצווה אחת. ומציע משה פיינשטיין יסוד, שהוא טוען שאולי זה פשט במגיד משנה, לא ניכנס לשאלה אם זה נכון או לא, אולי אפשר להתווכח אם זה פשט במגיד משנה, אבל טוען זה משה פיינשטיין בתשובה. שהדין הוא שהחצוצרות שתוקעים בהם בזמן צרה, צריך להיות חצוצרות שתקעו בהם על הקורבן בזמן המועדים בבית המקדש. ממילא אומר משה פיינשטיין, זה מה שמתכוון הריטב"א, שהיום אין לנו חצוצרות. למה היום אין לנו חצוצרות? כי החצוצרות שיש לנו היום, גם אם נבנה חצוצרות, לצערנו לא תקענו בהם בבית המקדש, אז נשארנו עם חצוצרות שלא עוזרות לנו, כי החצוצרות שצריך כדי לקיים את המצווה, הם דווקא חצוצרות שהשתמשו בהם לתקוע לקורבנות במועדים בבית המקדש. ככה מציע רב משה פיינשטיין, ולכן זה הפשט למה לא תוקעים היום בחצוצרות. כי גם אם מכון המקדש יעשה חצוצרות כדמות החצוצרות שהיו בזמן הבית, זה לא יעזור. כל עוד לא תקעו בחצוצרות בבית המקדש עצמו, אי אפשר לתקוע בחצוצרות בזמן מלחמה, זה לא מועיל, זה לא החצוצרות שצריך, וזה התשובה של מוישה. מה הסברה בדבר? זו שאלה שאני רוצה להשיב פתוחה כהקדמה לשיעור שלנו. מה יכולה להיות הסברה? שלא נתקע בחצוצרות בזמן מלחמה, אם אין לנו חצוצרות שתקענו בהן בזמן, מה? בזמן הקרבת הקורבנות בבית המקדש. האמת היא, אני חושב, התשובה
נמצאת בפרשה הבאה, פרשת שלח. הפרשה שנקרא השבת, וכל מי שרוצה לדעת האם קוראים שתי פרשיות השבת או רק פרשה אחת, שאלה טובה, נדבר על זה בהמשך. לא ראיתם כנראה את הפסק של הרב בר, אבל זה לא הנושא עכשיו. בכל אופן, לעניין שלנו, נדמה לי שהתשובה מה יכולה להיות הסברה. למה החצוצרות שתוקעים בזמן מלחמה חייבות להיות חצוצרות שתקענו בהן בזמן בית המקדש של הקורבנות? זה באמת תשובה שנמצאת בפרשת השבוע שלנו, ואני אגיע לזה עוד מעט, אבל לפני זה אני רוצה להקדים ולדבר קצת על חטא המרגלים. יש הרבה דברים שנאמרו על חטא המרגלים, אבל אחד הדברים הקשים שמצאנו בפרשה של חטא המרגלים, זה ההפרשים הגדולים שיש בין הדיווח על חטא המרגלים בפרשה שלנו, סליחה על הביטוי דיווח שהוא מאוד אקדמי, אבל אני מתכוון על הפרשה שלנו של חטא המרגלים, לבין הדרך שבה משה רבינו מתאר את חטא המרגלים בפרשת דברים. ההבדל העיקרי שמוזכר כבר על ידי רש"י במקום, על ידי הרמב"ן, שבפרשה שלנו, כל מי שמסתכל זה נראה פשוט, שמי ששלח או ביקש לשלוח את המרגלים, היה הקדוש ברוך הוא, נכון? הפרשה שלנו מתחילה, מי שיש לו תלף יכול לראות במקום מספר 4, וידבר השם אל משה לאמור, שלח לך אנשים ויעתו את ארץ כנען, הקדוש ברוך הוא זה שמבקש שישלח אנשים. לעומת זה, מי שידלג מהר להמשך מספר 4, למקור בספר דברים, משה רבינו כשהוא מתאר את חטא המרגלים, הוא אומר, ותקרבון אליי כולכם ותאמרו נשלחה אנשים לפנינו, ויחפרו לנו את הארץ, וישיבו אותנו דבר את הדרך אשר נעלה בה, ואת הערים אשר נבוא עליהם, והייתה בעיניי הדבר. אז מי אמר לשלוח מרגלים לפי איך שמשה רבינו מתאר את זה בחומש דברים? באמת מי שביקש זה העם, העם באו למשה רבינו, ומשה רבינו הסכים. אז מי לא נמצא בספר דברים? הקדוש ברוך הוא. אז מי ביקש לשלוח? הקדוש ברוך הוא, משה רבינו או העם. אז רש"י בתחילת פרשת השבוע שנקרא השבת אומר, שלח לך לדעתך. אני קורא במקום מספר 5, מי שעוקב אחריי, מי שלא רוצה, תקשיב, אני איני מצווה לך, אם תרצה שלח, לפי שבאו ישראל ואמרו נשלחה אנשים לפנינו, כמו שנאמר ותקרבון אליי כולכם. ומשה נמלך בשכינה, אמר אני אמרתי להם שהיא טובה, שנאמר וכולי, חייכם שנותן להם מקום לטעות בדבריי. אז רש"י מנסה לחבר את שני המקורות הללו ביחד, והוא יוצר יצירה כזאת, הוא אומר ככה, באמת, אוקיי? בני ישראל באו למשה רבינו להציע לשלוח מרגלים. משה רבינו אמר, רגע, צריך להתייעץ עם הקדוש ברוך הוא. הוא הלך להתייעץ עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר לו, שלח לך אנשים. רש"י מדייק את המילה לך, מה זאת אומרת לך? אתה רוצה לשלוח, העם רוצה לשלוח, בסדר, תשלח. אני לא ציוויתי אותך באמת, כי אני חושב שזה מיותר. אבל אם אתה רוצה לשלוח, אתה תראה מה יקרה, תשלח ותראה שתיכשלו בזה. הרמב"ן תופס את רש"י מיד ואומר, רגע, אז יוצא שמי לא בסדר בסיפור הזה? העם שביקש, אבל גם משה רבינו. כי כשהעם ביקש, הבקשה הייתה טרפה. זאת אומרת, הבקשה לא הייתה ראויה, הם היו צריכים להאמין שהקדוש ברוך הוא ייתן להם את הארץ בלי בעיות, נכון? הם באו למשה רבינו, משה רבינו נמלך בקדוש ברוך הוא. הוא נמלך בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא היית צריך לבקש, הייתם צריכים לסמוך עליי, אבל עכשיו שביקשת תראה מה יקרה ותשלח לך. אז אם זה התשובה, סימן שגם משה רבינו לא בסדר. ברור, זה השאלה הפשוטה. אז הרמב"ן עצמו מציע תירוץ, ושוב, בגלל מגבלות הזום וצורת השיעור, אני לא אקרא את הרמב"ן בפנים, אני מציע לכם לראות, יש מקום להתווכח אם זה פשט ברמב"ן, מה שאני הולך להגיד, או שאני מנסה לשכנע את עצמי שהרמב"ן אומר את הפשט שלי, אבל זה לא משנה, יש לי פשט, אז אני אגיד לכם את הפשט, אוקיי? אבל לפני שאני אגיד את הפשט שאני רוצה להציע, אני רוצה לעמוד על עוד קושיה או שתיים, שמאוד מאוד מטרידות בסיפור של איך כתוב הסיפור של המרגלים בפרשה שלנו. למשל, תסתכלו בפסוק כ"ב, מי שרואה את החומש, פרשה שלנו, ויעלו בנגב ויבואו עד חברון, ושם אחימן שישה מתעלמה ידידי הענק בחברון 7 שנים נבנתה לפני תואר מצרים, ויבואו עד נחל אשכול, ויכרתו משם זמורה ואשכול ענבים אחד, אוקיי? ואז כתוב וישוב מתור הארץ, נכון?
סליחה, לא, לא קראת את הפסוק הנכון שלי. אז אם אני אשאל, כן, אם אני אשאל, לאן הלכו המרגלים? הם באו מדרום הארץ, עלו לחברון, אחרי שהם עלו לחברון שנמצא בפחות או יותר אזור דרום הרי יהודה, לא דרום דרום, אבל לקראת דרום הרי יהודה, הם המשיכו קדימה עד הקו של נחל אשכול, שפחות או יותר מזוהה עם איפה שאשקלון של היום, אם אתם מבינים מה אני מתכוון, קצת צפונה יותר, נחל אשכול, מועצה אזורית אשכול, כן? עד שם הם הגיעו, שזה פחות או יותר כמעט חצי מארץ ישראל, ואז הם חזרו חזרה, ככה כתוב. אז הם באו מהדרום, הלכו עד חברון, נחל אשכול, יוטרן, חזרו חזרה. אבל אם תסתכלו רגע, בפסוק כ"א כתוב ככה, ויעלו ויתורו את הארץ ממדבר צין, שוב, נקודת המוצא הייתה מהדרום, והם הלכו עד רחוב לבוא חמת. רחוב לבוא חמת, לפי כל המפרשים, מי שיסתכל, זה פחות או יותר באזור טבריה, או קצת צפונה יותר. אז השאלה היא נשאלת היא כזאת, עד איפה הם הלכו מהדרום כלפי הצפון? האם הם הסתפקו בללכת עד נחל אשכול ועשו יוטרן וחזרו חזרה, או המשיכו צפונה, כמעט כל חוצי ישראל, כן? עד או שביל ישראל, כן? עד הצפון, עד אזור טבריה שם, קצת צפונה יותר, ואז הם חזרו חזרה. מה היה הדרך שהם הלכו? יש עוד שאלה קצת מוזרה, לא הייתי אומר שאלה, אבל משהו מעניין לראות, מאיפה יצאו המרגלים? אם מסתכלים מאיפה הם יצאו, אז בפרק ג' כתוב ככה, וישלח אותם משה ממדבר פרן. מה היה נקודת המוצא למסע של המרגלים? מדבר פרן. קראתי פרק ג' פסוק ג' במדבר. אם תעברו רגע לדברים, מאיפה הוא שלח אותם שם, אז אני לא צילמתי לכם, אבל תצטרכו להאמין לי שפסוקים לפני מה שצילמתי, כתוב שהם היו במדבר, בקדש ברנע, אוקיי? בקדש ברנע. אני שכחתי לציין את הפסוקים הנכונים. אז מאיפה הם יצאו לדרך? בדברים כתוב קדש ברנע, לעומת זה בפרשת שלח ובמדבר כתוב מדבר פרן. אבל למה אני אומר שזו נקודה מעניינת? כי באמת הפסוקים שמדברים על חזרתם, כן? שוב, אני רואה שלא צילמתי את כל הפסוקים בשבילכם, אבל תבדקו אותי אחר כך, מדובר על זה שהם חזרו למדבר, כתוב ככה, פרן, קדשה, מדבר פרן קדשה, זאת אומרת הם חזרו גם למדבר פרן וגם לקדש ברנע. זאת אומרת, אני אסביר את עצמי כי יצא קצת מבולבל, כי אין לכם את הפסוקים לפניכם. הם יוצאים בפרשת שלנו, כתוב שהם יצאו ממדבר פרן. בפרשת דברים כתוב שהם יצאו מקדש ברנע. לאן הם חזרו? מדבר פרן, קדש ברנע ביחד. עכשיו, זה לא באמת שאלה, כי זה עיר ומחוז. זה כמו להגיד בית שמש שביהודה, כן? זה לא שני מקומות שונים, אבל התיאור הוא מוזר מאוד שהתורה מחליפה אותו. פעם אחת היא אומרת קדש ברנע, פעם אחת היא אומרת מדבר פרן. אחרי כל השאלות הללו, אז מי שלח את המרגלים? משה, בני ישראל, הקדוש ברוך הוא. לאן הם הלכו לטייל? עד נחל אשכול, עד הצפון, או אולי עד מקום אחר. ומאיפה הם יצאו? מקדש ברנע או ממדבר פרן? הרי זה אותו מקום, למה פעם כך, פעם כך? נדמה לי שכל השאלות הללו מביאות אותנו להצעה של הרמב"ן. וההצעה היא כזאת, המרגלים באמת הלכו לשתי שליחויות שונות, אוקיי? באמת יש פה שני שליחויות שונות ואני אסביר. שליחות אחת זה השליחות של העם, שהשליחות של העם היא שליחות לגיטימית לחלוטין, וזה שמי שהולך להילחם צריך הכנה מראש, וחלק מההכנה מראש זה לשלוח מרגלים, לבדוק את הצבא שמולך, את המקומות מסתור שלו, את הבנק מטרות שלך, וכל מה שקשור בזה. זה היה שליחות אחת, שליחות של העם. זה השליחות שמתוארת בספר דברים, ותקרבון אליי כולכם, וזה השליחות שמצאה חן בעיני משה, ויטל הדבר בעיניי. אומר הרמב"ן, איך אני יודע שהשליחות הזאת היא לגיטימית? כי גם יהושע, אותו יהושע שניצל מחטא המרגלים, עשה את אותו דבר כשהוא הגיע ליריחו, וגם שם הוא שלח מרגלים. אז אם הייתי אומר ששליחת המרגלים היא בעייתית,
אז מי שנכווה בנרותחין נזהר בצוננים. אז לא יכול להיות שיהושע היה שולח מרגלים. אומר הרמב"ן מכאן שאין שום בעיה לבקש לשלוח מרגלים, להכין את עצמך לקרב, להכין את עצמך למלחמה, אפילו במלחמת שבעת העממים שהיא מלחמה ניסית בזמן כיבוש יהושע, אדם צריך לעשות השתדלות, לגיטימי לחלוטין. זה השליחות שמוזכרת בספר דברים, ותקרבון אליי כולכם, ולכן משה הסכים לה. יש שליחות שנייה, אומר הרמב"ן. זה השליחות של הקדוש ברוך הוא. גם הקדוש ברוך הוא ביקש לשלוח מרגלים. בפרשת השבוע שלנו, שלח לך מרגלים, זה בקשה של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שהמרגלים יצאו לדרך לשתי שליחויות שונות. שליחות העם נקרא לזה, ושליחות הקדוש ברוך הוא. עכשיו מה עשו המרגלים? אמרו, למה לקנות שני כרטיסי טיסה? המחירים כל כך יקרים עכשיו. We can catch two journey with one ticket, you know? אפשר לעשות שני מסעות בכרטיס אחד. אז מה הם עשו? הם אמרו, בואו נעשה את שני המסעות ביחד. גם את המסע של הקדוש ברוך הוא, גם את המסע של בני ישראל. וזו הבעיה. אבל כדי שנסביר מה הבעיה, צריך להקדים ולשאול שאלה אחרת. מה היה השליחות של הקדוש ברוך הוא? טוב, הבנתי. מה היה השליחות של עם ישראל ביקשו? הם ביקשו מרגלים להכין את בנק המטרות, להכין את הכיבוש, להכין את ההתיישבות בארץ, לדעת מה צריך, מה לא צריך וכו'. ביי. מה הקדוש ברוך הוא רצה? אז איך אומר הפסוק אצלנו? לתור את ארץ כנען, נכון? שלח לך אנשים ויתורו את ארץ כנען. אתם יודעים מה זה ויתורו? רב שמשון רפאל הירש אומר, ובאמת גם הרמב"ן אומר את זה בצורה קצת אחרת. לתור, הכוונה היא, בוא אני אסביר את זה במילים שלי. זה כמו תייר. כשתייר בא לבקר את הארץ, הוא לא בא לבדוק איך לחיות בארץ. הוא בא לטייל, להתרשם מהנופים, להתרשם מהתרבות, להתרשם מהיופי. כמה פעמים שאדם נוסע לטיול כזה, הוא חוזר ואומר, וואו, I wish, הייתי רוצה לגור בארץ. אבל אז כשהוא מגיע הביתה ומתחיל לחשוב על הפרקטיקה, אז הוא נשאר עוד 50 שנה בארצות הברית, נכון? זה בדרך כלל מה שקורה. זה לתור. לתור זה לא להיכנס לפרטים, לבדוק טכנית, איפה אני אוכל למצוא עבודה, ואיפה רוצים לגור, ואיך כובשים, ואיך הולכים, ואיך עושים, אלא לתור זה לראות את התמונה הכוללת, לראות את היופי, לראות שהיא ארץ חמדה מכל הארצות, כמו שאומר הרמב"ן בלשון שלו, לראות איזה ארץ מיוחדת יש לנו, איזה ארץ חמדת אבות, כמו ששרו המתיישבים הראשונים, נכון? זה לתור. זה לא להיכנס לפרטים. עכשיו, תסתכלו איזה יופי. אתם יודעים למה כתוב פעמיים המסע של המרגלים? כי בשביל לרגל את הארץ, מספיק לראות את הקווי חזית הקדמיים. מדינת ישראל מפציצה עכשיו רק במערב איראן, אני לא יודע אם הם יודעים מה יש במזרח איראן, נכון? מן הסתם שכן, אנחנו מקווים, נכון? אבל ככה דרך מלחמה, אתה שולח לחזית הראשונה, וכשתתקדם תשלח מרגלים לשלב הבא, נכון? אז מספיק ללכת עד נחל אשכול. אבל השליחות השנייה שהקדוש ברוך הוא, זה לא מספיק ללכת עד נחל אשכול. צריך ללכת על כל הארץ לאורכה ולרוחבה, כדי להתרשם, לראות את הארץ, נכון? אם תטייל רק במדבר, לא תדע שיש שלג בחרמון. זה פשוט, נכון? אם נשאל למה התורה פעם אחת קוראת לזה קדש ברנע למקום שהם יצאו, פעם אחת קוראת לזה מדבר פרן, זה אותו רעיון. קדש ברנע זה המקום הספציפי, מדבר פרן זה האריה, זה האזור כולו. השליחות היא השליחות הפרטנית, המרגלית, לשליחות של התור לראות את המצב כולו. וכאן התשובה היא מנצחת. אתם יודעים מה הבעיה? למה עם ישראל נכשלו? כי אי אפשר להתעסק בפרטים של איך אני מקבל את הארץ הזאת, ביחד עם הרצון להתאהב בארץ הזאת. אם אתה לא קודם כל מתאהב בארץ הזאת, אם אתה לא קודם כל רואה איזה מתנה נותן לך הקדוש ברוך הוא, אם אתה לא לומד קודם כל להעריך את מה שהקדוש ברוך הוא נתן לך, אם אתה לא לומד קודם כל להעריך שזה מתנה של הקדוש ברוך הוא, שזה הקדוש ברוך הוא רוצה שתאהב את המקום, תראה את ולפני שאתה מתעסק בפרטים הטכניים של הכיבוש ואיך ואיפה ומה, זה לא יצליח. רק מי שיש לו קודם כל את האידיאל מול העיניים, רק מישהו שקודם כל יתאהב בארץ הזאת,
רק מישהו שיודע שזה ארץ צבי לכל הארצות, כמו שאומר הרמב"ן, שזה הארץ שהקדוש ברוך הוא ייעד לעם ישראל מקדמת דנא, מעצם הבריאה, בחר מכל הארצות ארץ לארץ ישראל שאין מתאימה יותר. אחר כך הפרטים הטכניים מקבלים פרופורציה וכבר לא מטרידים כל כך. זה כמו זוג צעיר שמתאהב אחד בשני, וכשהם באים להורים ושואלים איך תסתדרו, איך תחיו, לא חשבנו על זה? ככה זה. הפרטים מקבלים פרופורציה אחרת, אחרי שקודם כל אתה לומד להבין מה זה הארץ הזאת, על מה אתה נלחם. וזה בדיוק היה הטעות של המרגלים. הקדוש ברוך הוא אומר, שלח לך אנשים. היו צריכים קודם כל לעשות את השליחות של הקדוש ברוך הוא, ולחזור ולהגיד טובה הארץ מאוד מאוד, ואז אחרי שכולם מתלהבים ומבינים לאיזה ארץ הם עומדים להיכנס, אז אפשר לעשות את הסיור של נפש בנפש, כן? לטור לרגל את הארץ. אבל כשאתה רוצה להרבב בין שניהם, אתה לא תצליח, המלחמה תיראה לך קשה מדי, ואפס כעז העם, והכל בלתי אפשרי. זה הסוד. הסוד הוא שאדם שלא מבין מה האידיאלי, ולשם מה אנחנו רוצים את הארץ הזאת, ומה המטרה שלנו, ומה זה הארץ הזאת בשבילנו, הכל קשה לו. בן אדם שיודע באמת מה זה הארץ הזאת בשבילנו, ומה המשמעות שלה, ומה האידיאל שלה. אדם שהוא קצת משיחיסט, סליחה, אז המאבק הרבה יותר קל. יש שאלה מאוד מפורסמת, ששואלים, איך קראו לו יהושע? הושע או יהושע? אז בפרשת השבוע שלנו, הקדוש ברוך הוא משנה את השם, סליחה, משה רבינו משנה את השם של הושע בן נון ליהושע. אבל כולנו יודעים שכבר במלחמת עמלק, הפסוק אומר, ויבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים, ויאמר משה אל יהושע, בחר לנו אנשים וצא להילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוקים בידי. אז קראו לו יהושע במלחמת עמלק. אז מה הפשט שעכשיו במרגלים הקדוש ברוך הוא משנה את השם שלו ליהושע? הרמב"ן שואל את השאלה הזאת, והרמב"ן אומר, משה רבינו בזמן מלחמת עמלק קרא לו יהושע, כי הוא ידע שבעתיד הוא ישנה את השם שלו ליהושע. ויש כלי יקר, הזכרתי אותו כשלמדנו כלי יקר לטרום קורונה, או בתחילת הקורונה, הזכרתי ממש 2-3 לפני שהפסקנו להתפלל בבית הכנסת, למדנו את הכלי היקר הזה בזמן הקורונה. והזכרתי אז שהכלי יקר אומר דבר נפלא. הוא אומר, אתם יודעים מה הפשט? משה רבינו קרא להושע בן נון יהושע כבר בזמן מלחמת עמלק. בזמן מלחמת עמלק קראו לו יהושע. אז הוא שינה את השם שלו ליהושע. אתם יודעים מה קורה בפרשת המרגלים? אומר משה רבינו ליהושע, תזכור שקוראים לך יהושע. מה הפשט? תזכור מה היה עם עמלק. תזכור שהקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. תזכור שיש מנהיג שלא נותן לנו למות רגלינו. תזכור את כל זה שאתה הולך לארץ ישראל. אם תזכור את המלחמה בעמלק, אם תזכור שהכל תלוי לא בנו, אלא בידיים של משה רבינו שמושרתות למעלה, אז תלך לארץ ישראל וכל הקשיים יתגמדו, ושום דבר לא ייראה לך בעייתי, כי תזכור שאתה לא הולך לעסק הפרטי שלך, אתה הולך לעסק של הקדוש ברוך הוא. איך תזכור? תזכור שקוראים לך יהושע. מתי קראו לך יהושע בפעם הראשונה? כשנלחמת בעמלק. אז מה שמשה רבינו רצה זה לא שיהושע יהיה לו שם חדש בתעודת זהות, זה אפילו לא המילים קאי הושיעך מעצת מרגלים כל כך, זה תזכור למה אתה נלחם, תזכור בשם מי אתה נלחם, תזכור שכמו שבעמלק נלחמת בשמו של הקדוש ברוך הוא וידיו של משה היו מושטות כלפי מעלה, כל מה שאתה הולך לעשות זה בשמו של הקדוש ברוך הוא שבחר בעם ישראל ונתן לו את ארצו. זה הפשט, זה מה שהקדוש ברוך הוא מצווה את יהושע, ולכן יהושע ניצל מעצת מרגלים, כי יהושע אף על פי שהוא הלך לשני השליחויות ביחד כמו כולם, כבר פעם אחת הבין את האידיאל שלשמו אנחנו נלחמים, הבין את הסיבה, הוא כבר ידע מה זה יהושע, זה הפשט. שאלנו על החצוצרות, מה הפשט? למה החצוצרות שתוקעים בזמן מלחמה חייבים להיות חצוצרות שתקעו בהם בבית המקדש בזמן מועדיכם? אני חושב שזה בדיוק אותה תשובה. אתם יודעים מה צריכים להזכיר החצוצרות בזמן המלחמה?
הם צריכים להזכיר ליהודי על מה אני נלחם. אני נלחם על השראת השכינה בעולם כולו שתבוא דרך ארץ ישראל, דרך ירושלים. זה המלחמה שלנו. איך הוא יזכור את זה? כי הוא שומע את הקול של החצוצרות, הוא נזכר מהילדות שתקעו בחצוצרות בבית המקדש, שכל עם ישראל עלה לרגלים, לשלושה רגלים. זה מה שזה מזכיר לו. ואז הוא מבין על מה אנחנו נלחמים. ואז הוא מבין בשם מה אנחנו נלחמים. בשם מי אנחנו נלחמים. זה הקאי הושיעך מעצת לרגלים של הכלי יקר. אבל אם אדם לא תקע בבית המקדש עם החצוצרות, ואף פעם לא שמע תקיעת חצוצרות בבית המקדש, מה יזכירו לו החצוצרות? איזה סרט טוב שהוא ראה? אולי איזה תזמורת שהוא שמע פעם? זה לא מה שמושיע במלחמה. מה שעוזר במלחמה זה לזכור לשם מה נלחמים. אולי זה הפשט של דברי משה פשל של דברי הרמב"ם. אם זכית לשמוע חצוצרות על הקורבנות בבית המקדש, עכשיו כשתשמע אותם במלחמה, תבין מה מטרת העל, למה אנחנו נלחמים. ונדמה לי שזה בדיוק הפשט. אנחנו נמצאים במלחמה וזוכים להרבה הרבה חסדי השם, אבל גם זוכים לקצת קשיים, אין ספק. הלילות האחרונים לא היו קלים לאף אחד, כן, בטח לא לעם ישראל, למדינת ישראל, יש לנו לא מעט הרוגים בשבוע האחרון, הרס גם כן. אז עם כל זה שיש לנו חסדי השם נפלאים כל כך, יש לנו עדיין אנשים שתקועים בחו"ל, לא רומז שום דבר, אוקיי? אבל כן, אבל בסופו של דבר, עם כל הקשיים, המלחמות שלנו אנחנו מנצחים בזכות דבר אחד. בזכות שאנחנו יודעים לשם מה אנחנו נלחמים. בזכות שאנחנו קודם כל עושים את השליחות של הקדוש ברוך הוא. קודם כל אנחנו מבינים על מה אנחנו נלחמים. זה לא רק מלחמת קיום. מלחמת קיום זה רק מלחמת שרידות. אנחנו לא נלחמים רק על הגוף, אנחנו נלחמים גם על הרוח. אנחנו נלחמים בשם הקדוש ברוך הוא. לנצח באור האלוקי את החושך שמביא העמלק של דורנו לעולם. על זה אנחנו נלחמים. וכשמבינים על מה מלחמים, אז יש לנו חצוצרות שמזכירים לנו לשם מה נלחמים, ואפשר לנצח במלחמה. יש אור החיים, ויש גם מלבים שהולך באותו כיוון. על משה רבינו, בסיפור של בני גד ובני ראובן, שאומר להם, אם תעלו חושים לפני השם וכו' וכו', אולי אני אתחיל דווקא במלבים ולא באור החיים, ששואל שאלה פשוטה. אם משה רבינו רוצה להתנות עם בני גד ובני ראובן תנאי, שהם יוכלו לקבל את ירושת עבר הירדן רק אם הם ילחמו. והיה צריך להגיד להם, תפאדל, תלכו כולם, תילחמו, תבואו אליי אחר כך, אני אתן לכם את עבר הירדן. או ליהושע. ולא זה מה שהוא אומר. הוא אומר, טוב, אתם יכולים לבנות גדרות פה, ואתם יכולים להשאיר פה את הילדים ואת הצאן, תלכו להילחם ותחזרו. שואלים המפרשים למה? והתשובה היא מאוד פשוטה. משה רבינו ידע, שאם הוא יגיד להם תילחמו ואז תחזרו ותקבלו את הארץ הזאת, הם ילחמו בשביל מה? בשביל להם יישובים טובים למשפחות שלהם, כדי שיהיה להם רכוש טוב. זה יהפוך להיות מלחמת רכוש, זה יהפוך להיות מלחמת נחלה. וככה אי אפשר לנצח. אפשר לנצח רק אם הכל נעשה לפני השם. ולכן משה רבינו אומר, אור החיים מזכיר עוד פעם ועוד פעם לבני גד ובני ראובן, זה יהיה לפני השם, כי בזכות זה מנצחים. וכמה שאנחנו רואים את צבא ההגנה לישראל בימים המפוארים הללו, שלא רק מפוארים, כן, במה שהם עושים. לא רק מפוארים בניסים שהקדוש ברוך הוא גומל לנו. תקשיבו לחיילים, תקשיבו למפקדים, וכולם שומעים את זה. איך שם השם ניסה בכל מקום. באמת יותר מאי פעם שאני זוכר. וההרגשה הזאת, שעם ישראל יודע על מה אנחנו נלחמים. שאנחנו לא נלחמים סתם על בעיות טכניות שיש לעם ישראל. אנחנו נלחמים באמת להאיר באור השם ולסלק את הרע מן העולם. נלחמים באמת שבסופו של דבר נוכל להחזיר שכינה לציון ולזכות בעזרת השם בגאולה שלמה. הידיעה הזאת שאנחנו נלחמים על הארץ שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו מעצם בריאת העולם, התאים אותה לנו. הידיעה הזאת היא זאת שיכולה להיות החצוצרות שלנו, שיעזרו לנו במלחמה הזאת, יעזרו לנו לעשות חיל, ויעזרו לנו לראות ניסים ונפלאות הלאה, עוד ועוד, בעזרת השם בימים הקרובים, שיהיה לכולנו ערב רגוע, שקט ולילה טוב. תודה רבה.
כוח. תודה רבה. קש מלונדון, מקווה לראות אתכם בקרוב. גם אנחנו מקווים לראות אתכם. תודה רבה. תתחילו לשחות, תודה רבה. תתחילו לשחות. אם אפשר רק להודיע שיהיה מניין ב7:15, יש 13. גם 6:15, משה. בבקשה כולם לבוא, יש לי יורצייט. שיבואו בזמן. טוב, תודה רבה. ועלייה לשלמה, מוישה. אמן, אמן.